אוי, אריות באפריקה. זיכרונות מאפריקה. נהדר. בוא נציע להם דזרט. יוסי. נציע להם. יש לו נתיב, לא מעניין אותו שום דבר. תראה מה זה. היא מפחדת לדעתי. כן, היא קצת פחדת. היא חשדנית. יוסי. יוסי והטאבלט. שימי לב איך הוא אוכל אותו. יש לו לסתות הכי חזקות, בין החזקות בטבע. כל הנשרים מחכים. תראי, הם מורבים לו. תכף הוא יקפוץ עליהם. תראי כמה נשרים מחכים. הנה, הוא העיף אותם. זה בפלו. Yeah, but why did it introduce?